תחנה מרכזית ירושלים. כולנו מחפשים לחיות עם מטרה, משמעות או שליחות. ומה אתם מחפשים? במרחק של רק 5 דקות הליכה מכאן, ותחבורה מכל רחבי הארץ, נמצאת מכללת רידמן ירושלים. בואו לפגישת מיקוד, כדי לרכוש מקצוע משמעותי ולהכיר את מגוון המסלולים שלנו. נטורופתיה, רפואה סינית, אימון הוליסטי, רפלקסולוגיה, עיסוי ועוד מגוון מסלולים. כולנו רקמה אנושית, מלאת חיים.